וברכה לכולם. היום אנחנו נעסוק באחת התופעות, או אולי נקרא לזה, אחד הנושאים המרתקים ביותר בחינוך ילדים ובהבנת נפש האדם. אנחנו נדבר היום על ארבעת היסודות שנמצאים באדם. אנחנו ננסה לדעת ולראות כיצד להבחן את הילדים שלנו, איזה יסוד יותר חזק אצלהם, מה יותר שולט עליהם, ולפי זה נדע גם מהם דרכי העבודה וכיצד אנחנו כהורים נוכל לטפל ולעזור לילדים להיות טובים יותר, להתקדם יותר, ובעצם להגיע לשאיפה שלנו בחינוך, שזה להכין את הילדים לקראת העתיד. אז ראשית כל, אנחנו צריכים להקדים ולומר שבעצם כל אדם מורכב מארבעה יסודות. כאשר היסוד התחתון ביותר הוא יסוד האפר, מעליו יש לנו את יסוד הרוח, המים והאש. האש הוא היסוד העליון ביותר. כל אדם מאיתנו מורכב למעשה מארבעת היסודות הללו, כאשר בכל אחד יש את הצד החזק ששולט עליו. זאת אומרת שייתכן שעל אחד ישלוט יותר יסוד האש, על אחד המים, על אחד הרוח, על אחד האפר. איך אנחנו יודעים את זה? איך אנחנו נלמד כיצד להבחן? אז כדי ללמוד כיצד להבחן, אנחנו צריכים דבר ראשון לדעת בעצמנו מה מבטא כל יסוד. אנחנו נלמד איך זה נמצא בתוך האדם, מה התופעות שנראות אצל האדם או אצל הילדים שלנו. ובעזרת השם זה ייתן לנו כלים להתקדם איתם. כשיש באדם את ארבעת היסודות, פירושו של דבר שנפש האדם למעשה היא מורכבת משתי חלקים. כאשר יש חלק שנקרא בשפה הקבלית הנפש הבהמית, ויש את הנפש האלוקית. הנפש הבהמית זהו החלק הרדוד בנפש, החלק שמושך לכיוון התאוות, שמושך לכיוון הבהמיות, הרצונות הארציות של האדם, לעומת הנפש האלוקית שהיא מושכת לכיוון הרוחניות. כל ארבעת היסודות של האש, המים, הרוח והאפר, הם יסודות בעצם שיכולים להיות גם טובים וגם רעים. ייתכן שאדם ישלט על ידי יסוד האש לצורך הדוגמה, והוא יהיה מצוין, יהיה אדם טוב, ולהפך, הוא יכול להישלט על ידי האש ולהיות אדם רע. כלומר, בכל היסודות יש צד חיובי וצד שלילי. לכן, אנחנו צריכים לדעת מהם הצדדים החיוביים והשליליים, כדי לדעת כיצד לעבוד איתם. אז אנחנו בראש ובראשונה נתחיל עם היסוד הרוחני ביותר והעליון ביותר, שזה בעצם יסוד האש. האש, הטבע של האש, זה הרי לבעור כלפי מעלה, לעלות למעלה. האנשים שבהם יסוד האש הוא היסוד החזק, פירושו של דבר הם אנשים שמחפשים לעלות. זה יכול להתבטא במספר מישורים. ייתכן שהאדם הוא ירצה לעלות, כלומר הוא ירצה להיות גאוותן, הוא יימשך לכיוון אני ואפסי עוד. חבר'ה, תראו מי אני, מה אני שווה, איזה חזק אני, איזה עוצמה. הוא יהיה אדם שמחפש לעצמו כל הזמן כבוד, כי הרי הוא אדם חשוב. והיצר הרע מושך מאוד לכיוון הזה. האנשים הללו למעשה זה היסוד הרוחני ביותר, יסוד האש. והיצר מנסה מאוד מאוד להפיל את האדם. אז הוא ימשוך אותו כמה שיותר לכיוון הזה, לכיוון הכבוד, לכיוון ההתנשאות על אחרים, הרדיפה אחרי כל מה שקשור ללו ולעצמו ולהראות את עצמו. זה יכול להיראות אצל ילדים כבר מגיל צעיר. כולנו יכולים לראות לפעמים ילדים שמחפשים כל הזמן רק שיכבדו אותם, שיראו כמה הם מיוחדים מכל השאר. כל אחד צריך את הפרגון, אבל יש כאלה שזה אצלהם בצורה מאוד מאוד קשה. זה אומר שהם נשלטים על ידי יסוד האש, ובדרך כלל התופעה של זה זה קפדנות קשה. אני מאוד קפדנים כי אוי ואבוי, איך אתה העזת לדבר לידי, או איך אתה העזת לומר לי, או כל מיני דברים שנראים לאדם כזלזול בהוד מעלתו, הם תופעות נלוות ליסוד האש. כך שאנחנו צריכים באמת לתת להם כלים לאחר מכן איך להתמודד עם הבעיה.
מנגד, הצד השני של יסוד האש הוא החלק הרוחני. כלומר, האדם שנשלט על ידי הצד החיובי של האש, זה אדם שנמשך מאוד לרוחניות. האש עולה למעלה והוא מעוניין והוא רוצה והוא מחפש תמיד לעלות ולהתעלות ולהיות קדוש, פשוט להתחבר לבורא עולם. לכן הקדושה היא מצד האש. כלומר, האש הוא היסוד הקדוש ביותר, הרוחני ביותר, שנמצא מכל ארבעת היסודות. וזה באמת המשיכה של הנפש, של הנשמה של האדם, לבוא ולהתעלות, להיות קדושה מאוד. למעשה, בכל אדם נמצא היסוד הזה. ואם אנחנו מרגישים אצלנו את המשיכה להיות טובים ורוחניים, זה מצד האש, אבל יש כאלה שזה שולט אצלהם בצורה חזקה יותר. כשזה שולט בצורה חזקה, צריך לדעת, אנחנו כבני אדם, כיצד לנתב את זה לכיוון הנכון, או אנחנו כהורים, כיצד לתת כלים לילדים לנתב את האש שלהם, את היסוד הזה, לצד הקדוש יותר, לצד החיובי, ולא לצד השלילי. אם כי, היסוד הזה של האש, גם כן שולט יותר, הוא נמצא יותר חזק אצל אנשים, שהם בני מזל תלה, אריה וקשת. בשלושת המזלות הללו, היסוד של אש הוא חזק יותר. לכן, זה לא, קודם כל, זה לא מחייב אותנו עכשיו כהורים לדעת שאם הילד שלנו בן אחד המזלות הללו, אז כבר אנחנו צריכים להדפיס עליו איזה סטיגמה כזאת, שזה הוא, הוא אש. יש אנשים שאצלהם זה לא מתפקד בצורה חזקה יותר, אלא יש להם יותר סיכוי לבני המזלות האלה שיושלטו יותר על ידי האש. עד כאן הבנו מה זה אש. אנחנו כעת נעבור להבין מהו יסוד המים. כאשר בשלב הבא, לאחר שנבין את כל ארבעת היסודות, אנחנו נלמד כיצד להבחן אותם יותר טוב אצל הילדים, ומה הם דרכי הטיפול או הכלים שלנו כהורים. יסוד המים זה בעצם, המים הרי הטבע שלהם שהם נשפחים ויורדים כלפי מטה. אפילו יש חריץ או סדק צר, הם עוברים בתוכו. הם הולכים תמיד לכיוון הארץ. וזה בעצם מה שמסמל את כל התאוות. בני יסוד המים הם אנשים שנשלטים על ידי תאוות. הם אנשים שיש להם דחפים חזקים לתאוות. זה יכול להיות תאוות האכילה. תאוות השתייה, כל משיכה ארצית שיכולה להיות לאדם, וכאן הבעיה, כי בעצם היסוד הזה הוא יסוד די קשה. כי מבחינת האנשים, יש להם, נקרא לזה, הרבה יצר הרע, אבל נמשכים הרבה לכיוון התאוות. זה יכול לפגום אדם שלא עוצר את התאוות שלו במקום הנכון, בזמן הנכון. חס ושלום, זה יכול לבוא ולהימשך הלאה, ואי אפשר לדעת איך זה ייגמר. לא רק באכילה ושתייה, זה יכול לפגום בשלום הבית היהודי, בקדושת האדם, בהרבה בעיות שעלולות לצוץ. אז זה בעצם היסוד של המים, כשעל כולם מרחפת למעשה תאוות הממון, כלומר הכסף. יש לאדם רדיפה אחרי הכסף, האדם מחפש כל הזמן רק להשיג, אני לא אומר, יש היום לכל האנשים ברחוב, בלי להכליל, אבל אנשים היום רודפים אחרי כסף. אבל זה עדיין לא אומר שהם מיסוד המים. יסוד המים פירושו שכל החיים שלו מוקדשים למען הכסף. המרדף שלו זה מרדף אינסופי אחר הכסף, וכשיש לו מנה הוא לא רוצה 200, הוא רוצה 400 או 800 או 1000. זה בעצם היסוד של המים שמושך אותנו, כמו שהמים יורדים למטה, אז בעצם האדם הזה שואף לתענוגים ארציים, לכל מיני תפנוקים שבעצם הם הולכים ויורדים ועלולים להוריד את האדם כלפי מטה. אני לא אומר, כל אדם מאיתנו צריך קצת תפנוקים, צריך קצת להתפנק, מותר, אכילה, שתייה, אנחנו חייבים, הגוף דורש את זה. אבל השאלה, איפה עובר כאן הרף? איכן הוא הקו האדום? יש קו שכל עוד שלא עברנו אותו, זה בסדר. כל אדם צריך לאכול, צריך לשתות, צריך לחיות, ועוד יותר כתוב מזה בספרים הקדושים, ונאמר גם בתלמוד, שעתיד האדם ליתן את הדין
על כל דבר שראו עיניו ולא נהנה. כלומר, אסור לנו להתעלם מהעולם ולהיות ככה סגורים ומצומצמים בתוך עצמנו. התורה דוגלת בזה שאדם יהיה אדם רחב אופקים, אדם חכם, אבל לשמור על הגבול. כשאוכלים יש גבול מסוים, כששותים יש גבול מסוים, כשמחפשים פרנסה יש גם גבול מסוים. אם אנחנו נהיים עבדים של זה, אז בעצם פספסנו את המטרה. וזה בעצם יסוד המים, שאנחנו נמשכים כל הזמן לכיוון הזה, אם כי יש כאן גם את השלטון. בני יסוד המים הם אנשים שמאוד רגישים. היות והרגשות הם יסוד המים, הרגשות. זאת אומרת, אדם שהוא מרגיש משהו בלב, אהבה, כעס, שנאה, זה כל זה נובע מיסוד המים. לכן, רגש הרי זה דבר ספונטני. כלומר, ייתכן יש מצב שאני אראה אדם, ומהרגע הראשון שאנחנו רואים אותו, החלטנו, יש לנו סימפתיה מאוד גדולה אליו. או חס ושלום, דחייה ממנו. זה דבר שבא כערף עין ונשלף. האנשים האלה שנשלטים על ידי יסוד המים, זה בדיוק אותו דבר. הם אנשים שנשלטים על ידי רגשות. הם מאוד רגישים, אבל גם מאוד רגשנים. הם נשלטים על ידי הרגשות. לפעמים יש מצבים שהם לא מסוגלים לעצור את עצמם. וכשאנחנו רואים את זה אצל הילדים, להילחם בזה ראש בראש, ודאי שלא נצליח. לבוא, להילחם, לראות שיש לי איזה ילד מאוד רגשן, ולנסות לבלום לו בצורה חזיתית את הרגשות, זה בטבע שלו. אם הוא באכן מיסוד המים, זה פשוט נמצא בתוך תת ההכרה שלו. אז לבוא ולבלום לא נצליח. מה שאנחנו כן יכולים לעשות, זה לדעת כיצד להתמודד עם זה. קודם כל, אני גם רוצה להדגיש שהדברים האלה בעצם גם הולכים ומתפתחים ככל שאדם ילך ויתפח אותם. למשל, אדם שיש לו את הבעיה, נגיד, של אחת מהתאוות, אכילה, שתייה, ממון, נשים וכדומה, ככל שהוא ילך ויפתח את זה יותר, כך התאווה תלך ותגדל. איך כתוב בגמרא? מסביעו רעב ומרעיבו שבע. כלומר, כל התאוות, ככל שאנחנו נחפש להסביע את התאוות, אנחנו נהיה רעבים יותר. אנחנו נחפש להסביע, יש לאדם שיש לו איזו תאווה מסוימת, והוא חפש רק להסביע את עצמו, אני רוצה עוד ועוד, רוצה ממון וממון, שהוא רוצה אוכל ואוכל, הוא כל הזמן יהיה רעב ליותר ויותר ויותר ויותר. אדם צריך לדעת לעשות לעצמו את הצירה הנכונה במקום הנכון, ולא לחפש להיגרר לאחר מכן. זה יסוד המים, התענוגות. באילו מן המזלות יסוד המים שולט יותר? במזל סרטן, מזל עקרב ומזל דגים. שולט יותר, אם כי כמו שאמרנו, זה עדיין לא אומר שהם כאלה. יש להם נטייה קצת יותר. לפני שנעבור ליסוד הבא, אנחנו צריכים לשים לב לדבר מעניין. יש כאן איזשהו יחסי גומלין בעצם בין יסוד האש לבין יסוד המים. בעוד שיסוד האש יכול למשוך את האדם לרוחניות ולעלות כלפי מעלה, הרי שיסוד המים מושך את האדם כלפי מטה. אלו שני ניגודים והופכים אחד מהשני. ואם אנחנו אמרנו שלכל אדם יש בתוך תוכו גם אש וגם מים, אז בעצם אם אנחנו הולכים ומשפרים את חלק האש שבתוכנו והופכים אותו לרוחני, הרי שגם החלק של המים הולך ודועך. החלק של התאוות והשאיפה לארציות דועך. אש עולה למעלה, מים יורדים למטה. זה שני דברים הופכיים. הם לא ייתכן הרי שאדם יהיה בו זה שני ניגודים כל כך חזקים והוא ישלט על ידי שניהם. אז בעצם, אם אנחנו עובדים חזק על אחד, הרי שאנחנו מצליחים לתקן את השני. עובדים על הקדושה, על יסוד האש, משפרים את הבהמיות, את הארציות של יסוד המים. ולהפך, אדם שחס ושלום הולך אחר תאוותיו, הוא פשוט נהיה שבוי בצורה כזו שקדושה בעצם בכלל לא תעניין אותו.
לכן יש אנשים שמנסים קצת לדבר איתם, קצת קדושה, קצת דברי תורה. הם כל כך שקועים בבהמיות, שזה פשוט לא מדבר אליהם, הם לא מבינים את זה. הם צריכים את הניצוץ החזק שיגדיל אותם, שידליק אותם, שיוציא אותם מתוך הבהמיות, ורק אז יהיה ניתן לדבר איתם. רק אז יהיה ניתן להסביר להם בעצם את כל היופי שביהדות. יחסי גומלין. סיימנו ברוך השם את יסוד המים, אנחנו רוצים לעבור כעת ולהסביר מהו יסוד הרוח. לאחר המים ביסוד הרוח. הרוח בעצם מבטא את הרוח. אדם שאוהב לעשות רוח, לעשות רוח מעצמו, לדבר הרבה, לפטפט, לדבר לפעמים גם דברים בטלים ובכמויות. או שהוא ירצה אולי להיות עיתונאי שכל הזמן רק הולך או מדבר או כותב, אבל נמשכים לפוליטיקה ולדיבורים וכל מיני דברים שקשורים לפה, לדיבורים, ולא רק זה, אלא גם לפעמים אפשר להימשך להרבה לשון הרע, להרבה רכילות, להרבה חטאים שניתן לעשות עם הפה, כמו גם אפילו התפארות, למרות שהתפארות זה למעשה מיסוד האש, אבל כשיסוד הרוח הוא חזק, אז האדם מרגיש מעצמו שהוא כל הזמן הולך בפני אחרים ומתפאר. זהו בעצם יסוד הרוח, כאשר חוץ מזה יש לנו גם את האפשרות, היות והכוח הוא בפה ובדיבור וברוח, אפשר לנתב את זה לדברים, לאפיקים הרבה יותר חזקים. כמו למשל, להפוך את כוח הפה לכוח קדוש, ללמוד בתורה, לזכות אחרים, לדבר לאחרים, לנתב את זה לכיוון החיובי. כשרואים ילדים שאוהבים תמיד לפטפט ולדבר, אז יש הורים שאומרים, טוב, נו, די, שקט, כמה אתה מדבר? כמו איזה סבתא זקנה. ותפסיק ותפסיק, וכל היום מדבר. אבל צריכים להבין, הורים יקרים, ילד שמדבר הרבה, זה היסוד שלו. הוא בעצם מהרוח. אז לבוא ולהגיד לו, תהיה, מה ש... זה לא אתה, זה לא ניתן. זה הטבע שלו וככה הוא. אנחנו כהורים צריכים לדעת כיצד לשפר אותו ובעצם להטות אותו לאפיק הנכון של הרוח. לקחת את הכוח הזה שיש לו בפה ולנתב אותו לצורה החיובית שכאן. המהר"ל מסביר שכוח הדיבור הוא כוח גופני ולא כוח רוחני. למרות שלכאורה הדיבור הוא בא מצד הרוח, מהמחשבה של האדם, מהחלק הרוחני, אומר המהר"ל, הדיבור נעשה באמצעות הגוף וזה כוח גופני. הראיה לכך, אדם שמדבר הרבה הרבה הרבה, בדרך כלל מדבר שטויות. אם זה היה בא מכיוון הרוח או הנפש או הצד החזק שבאדם, הרי שהאדם היה יכול לדבר הרבה וזה היה דברים חכמים. אולי היה נמשך לכיוון השטויות. או לכיוון דברים בטלים. ככל שאנשים מרבים לדבר, הם בעצם מראים, לעתים, לכל הפחות, את חוסר החוכמה. אז כשיש לנו בעצם ילד כזה, אנחנו צריכים לדעת שהיות ויש גם משיכה גם להראות את עצמו בכל מיני דברים, לדעת לנתב את זה בצורה הנכונה, והיסוד הזה בעצם של הרוח, הוא יסוד שחזק יותר אצל בני מזל תאומים, בני מזל מוזניים ודלי. תאומים, מוזניים ודלי. אלו המזלות ששולט עליהם הרוח יותר מכל השאר. אנחנו עוברים ליסוד האחרון, להסבר מהו יסוד האפר. למעשה יסוד האחרון והתחתון ביותר מבין ארבעת היסודות. יסוד האפר בעצם מסמל את הגוף של האדם. הגוף של האדם הרי נברא אפר מן האדמה. לכן האפר הוא מסמל את הגוף, את הארציות, את המשיכה של האדם להישרדות גופנית, הישרדות פיזית, ובעצם לספק את הרצונות של הגוף ולשרוד איתו. מנגד, ההשפלה של האפר, האפר זה הדבר כביכול השפל שנמצא על פני האדמה, אנשים שנשלטים על ידי יסוד האפר הם בעצם אנשים שעלולים להימשך לעצבות, לעצבות, למצבי רוח ירודים, מצבי רוח משתנים לעתים, או אנשים שנכנסים לייאוש בעקבות דברים אפילו קטנים.
זה שליטה על ידי מצב הרוח. וזה עלולים לראות את זה גם אצל הילדים. ישנם ילדים שמכל דבר קטן מתייאשים. ישנם ילדים שמה שתעשה להם הם לא מרוצים. הם תמיד עצובים. אגב, המרוצים הזה זה כבר נושא בפני עצמו, כיצד לתת לילדים את ההרגשה שהם תמיד צריכים להיות מרוצים. אבל בואו נגיד שבדרך כלל היסוד הזה של העצבות והארציות, זהו יסוד הרוח. היצר הרע מושך את בני יסוד הרוח תמיד להרגיש איזה כבדות כזאת. בני יסוד האפר, סליחה. שהם כבדים, אין להם כוח לעשות דברים, הם עצלנים, לא מתחשק להם, תן לה לשבת כל היום, להעביר את הזמן, כזה להיות פשוט אפר מן האדמה. ממש כשמו כן הוא. וזה מגיע לשלבים, בשלבים החמורים של זה, מצבים שהגוף כבר ממש שולט על הנפש. הגוף שולט על האדם ואין האדם שליטה על עצמו. אין האדם שליטה על עצמו. זה מדהים עד כמה זה יכול להגיע. בואו ניקח את דוגמה אצל ילדים. זה יכול להתבטאות בזה שילדים אוהבים לשחק עם ילדים הרבה יותר קטנים מהם. שמתם לב לתופעות האלה? יש להם ילדים גדולים שאוהבים לשחק עם ילדים קטנים. כל הזמן לא תמצא אותו בחברת בני גילו. זה יסוד האפר. הוא אוהב להשפיל את עצמו. הוא רואה את עצמו נחות. הוא גם לא יכבד את עצמו. הוא יכול ללכת אולי כמו איזה שלומפר כזה. הוא אפילו לא אכפת לו שמבזים אותו ומדברים עליו. פשוט אחד כזה מושפל. זה עלול להימשך מיסוד האפר. למרות שייתכן שהוא כישרוני גדול אותו ילד. אבל זה לא קשור לכישרון. זה קשור נטו לדרך חיים של אותו ילד. יותר, גם עוד דבר, הפחדים נעשים גם כן, הם נשלטים על ידי יסוד האפר. כי יסוד האפר בעצם זה הארציות, מצבים שהגוף שולט על הנפש. לכן אנשים שיש להם פחדים, הם מבינים שבאופן שכלי שאין לו בעצם ממה לפחד. אני נמצא פה לבד. חושך, אין לי ממה לפחד. אבל בכל זאת הוא פוחד. למה? כי הגוף שולט עכשיו על הרגע שלו, שולט על המחשבה ומכניס אותו לפחד. זה מדהים עד איזה דרגה שפלה אדם יכול להגיע. זה מדהים. כמו שבני יסוד המים, הרי זה התאוות, יכולים להגיע למצב, להידרדרות כזו, שהם כל הזמן ירדפו אחר התאוות עד שישפילו את עצמם. הם ילכו ומוכנים שיצחקו עליהם וידברו עליהם ויגידו מה שרוצים. העיקר עכשיו תן לי להשיג את התאווה שלי. אם הוא יחפש לשתות איזה משקה חריף, והוא יעמוד בחברת אנשים מכובדים, והוא יהיה ככה במשיכה לזה, אז הוא פשוט יעזוב את הכל וילך לשתות. אם הוא ירצה כסף, אז שיחשבו שהוא הכי נבזה והכי מבוזה, תן לי את הכסף שלי. כשאדם נשלט על ידי כוח מסוים כזה, הוא יכול להגיע לשיא השפלות. יכול להגיע לשיא השפלות. וכאן אני רוצה לגעת בנקודה קטנה, בין יחסי הגומלין שבין יסודות הרוח והאפר. כלומר, הביצוע של הרוחניות והגשמיות תמונים למעשה ביסודות האפר. כלומר, שאני מסתכל על השכל של האדם, הרי האדם ניחן בשכל, כשהשכל הוא בעצם דבר כל כך גדול שיכול להרחיב אופקים בקנה מידה מדהים. השכל הזה ניתן לרתום אותו לטובת הצד הקדוש של האדם, כלומר, לטובת הגוף. החלק הגופני של האדם, כלומר יסוד האפר, ואז האדם בעצם לוקח את הגוף שלו, את היסוד הזה, ומגביע אותו כלפי מעלה, השכל עוזר ונותן לאדם כלים להתעלות. מנגד, אם חס ושלום האדם לוקח את השכל ומשתמש איתו ליסוד המים, הרי שבעצם הוא ימצא את כל התצדיקה שבעולם, את כל הדברים הכי מתוחכמים כדי להשיג את התאוות הנבזות ביותר. וכאן יש יחסי גומלין. כי בעצם אם אדם עובד להרים את הגוף ואת יסוד האפר שלו כלפי מעלה, הרי שאת יסוד המים הוא לא צריך כבר לעבוד, כי ממילא הוא ביטל מעצמו כבר את התאוות. עד כאן למדנו, ידידי היקרים, מהם ארבעת היסודות. עכשיו, איך אנחנו מאבחנים את זה אצל הילדים, ומהם הכלים שאנו נותנים להם כדי להתמודד בחיים עם יסודות האלה שיש להם? אז דבר ראשון, אנחנו צריכים לדעת שישנו אחד הכללים באבחון יסוד נפש האדם. יש כלל שנקרא שיטת פנס הקסם.
פנס הקסם זה מקרן שיקופיות. שמים שיקופית בפנים והיא מוקרנת על הקיר. כלומר, מה שיש בפנים יוצא החוצה. אותו דבר נפש האדם. אדם שלקוי במידה מסוימת, הוא רואה את זה אצל כולם. אחד שאומר שכולם שקרנים, צריך לבדוק בו אם הוא לא שקרן. אחד שאומר שכולם קמצנים, כנראה שהוא בפנים קמצן, והנפש מוציאה את זה החוצה. איך אמרו בני ישראל שיצאו ממצרים? בשנאת השם אותנו הוציאנו ממצרים. רגע, אלוקים הוציא אתכם כי הוא אוהב אתכם. הוא עשה לכם כל כך הרבה ניסים כדי להוציא אתכם ממצרים. בשנאת השם אותנו? הם פיתחו איזשהו שנאה, איזושהי שנאה קטנטונת לפי דרגתם לאלוקים. ואז במקום להגיד, הם אפילו לא מודעים לזה שהם שונאים, שיש להם קצת שנאה. אבל השם אומרים, בשנאת השם אותנו, השם שונא אותנו. בתוך התת מודע זה נמצא להם, הם אפילו לא יודעים שזה קיים. הרמב"ם אומר כלל, תדע לך כלל בחיים, כל הפוסל במומו פוסל. אדם שפוסל אחרים על איזה מום מסוים, זה כנראה מום שנמצא בתוכו. לכן כשאנחנו רואים איזשהו מום אצל כולם, צריך לבדוק בתוכנו. כנל בילדים, ילד שכל הזמן רואה את כולם באיזושהי צורה מסוימת, אז כנראה שזה גם כן נמצא בתוכו, ואנחנו כהורים צריכים לדעת להבחן את זה על מנת שנוכל לתת לו כלים כיצד להתמודד. עכשיו, הדבר הראשון שאנחנו נותנים כלים לילדים, אנחנו כהורים צריכים לדעת שאנחנו קודם כל מסבירים ונכנסים איתם לתוכנית עבודה רק על דברים שניתן לעשות לפי דרגת הילד או לפי היכולות שלו. כלומר, אני לא אקח לדוגמה ילד קטן בן 3 ויושיב אותו במשך שעתיים במסעדה וידרוש ממנו לשבת בנימוס ובדרך ארץ ולא לקום ולאכול עם סכין ומזלג. זה הרי מעבר לכוחות שלו. אנחנו נדרוש מהילדים דברים שהם מסוגלים. ברגע שדורשים דברים שהם לא מסוגלים, מלחיצים את הילדים. ופה אני רוצה להגיד לכל אותן האימהות שאוהבות להתפאר שהילד שלהם נהיה יבש כבר בגיל צעיר, בגיל קטן מאוד. הוא רק בין חצי שנה, בין שנה, אני לא יודע, שנה, שנה ורבע, וחצי, תראו, הוא כבר הוריד את הטיטול והוריד את הכל, התייבש. ולמה הילד הזה הגיע למצב הזה? כי אמא שלו הלחיצה אותו. נו, מה פתאום, מה אתה מרתי? וצריך לעשות רק משהו, הכניס אותו ללחץ על זה. הלחצים האלה, ייתכן שהילד בסוף יעשה את זה, כי הוא מפחד. אבל הלחץ הפנימי הזה בבוא היום יתפוצץ, אם לא עכשיו אחר כך. אבל זה יוצר תופעות שליליות בנפש הילדים. לכן אנחנו כהורים בראש ובראשונה צריכים לשים לב מה אנחנו דורשים מהילדים, לא לדרוש מעבר לכוחות שלהם. בגלל זה בדרך כלל הורים מצליחים מאוד גם עם הילד השני והשלישי יותר מאשר הילד הראשון. בגלל שבילד הראשון עדיין ההורים לא יודעים מה הוא מסוגל, מה הרף שלו שהוא מסוגל לקבל. הוא מעין איזה שפע ניסויים שלהם. בילד השני כבר יותר יודעים, יותר מנוסים, יותר מכירים. ייתכן שבגלל זה גם התורה אומרת שבכור נוטל פי שתיים בירושה, הוא היה הרי השפן של ההורים. ייתכן שהוא סבל את כל הניסיונות שלהם. אז מגיע לו איזשהו פיצוי. דבר ראשון. דבר שני, אנחנו צריכים לדעת שהכלים שאנחנו תכף נלך ונלמד כיצד לתת לילדים, אנחנו מבחינתנו ננחה את הילדים בדרך הנכונה, אבל בשלב השני חייבים לתת לילד ללכת או לנסוע בכוחות עצמו. כי אם הוא לא יתרגל לעשות את זה בכוחות עצמו והוא יהיה מונחה כל הזמן על ידי ההורים, הרי שהוא יהיה א', תלותי בהורים, ב', הוא לא ידע כיצד להתנהג כשההורים לא לידו. בואו נבהיר את זה, היה איזה חוקר שרצה לעשות ניסוי, הוא לקח חולדות לבנות, והוא הכניס אותם לתוך מבוך, כשבסוף המבוך היה אוכל. קבוצה אחת של חולדות שהוא הכניס פנימה, הוא נתן להם להתמודד ולחפש את הדרך, והם הסתובבו וחיפשו וחיפשו, כל אחת בפני עצמה, חיפשה עד שבסוף מצא את הדרך ויצא. חולדה שנייה מחפשת את הדרך, מסתבכת, בסוף יוצאת. שלישית, רביעית, נתן להם ככה לכל חולדה 20 פעמים. זה המון. קבוצה שנייה של חולדות, הוא הכניס אותם לאיזה קרקרה כזו קטנה שהוא הכין להם, והסיע את החולדה בדרך המובילה לאוכל. 20 פעמים גם כן. כל חולדה 20 פעמים. בסופו של דבר הוא לקח מהקבוצה הזו ומהקבוצה הזו, אחד ואחד,
ונתן להם להיכנס ביחד לתוך המבוך, לראות מי מוצא ראשון את הדרך. אלה שהוא לימד אותם את הדרך על הכרכרה, או אלה שהתמודדו וחיפשו את הדרך בכוחות עצמם. התוצאה הייתה מעניינת, כולם, כל אלו שהתמודדו בהתחלה בכוחות עצמם, הגיעו ראשונים. אותם חולדות שנסו בכרכרה, אומנם ידעו את הדרך בסופו של דבר, אבל היה להם הרבה יותר קשה. הם לא התנסו בחוויה הזו. לכן, כשאנחנו באים ומנחים ילד, אנחנו ניתן לו מלבד הכלים גם את האפשרות להתמודד לבד, לנסות ללכת לבד בדרך, וככה בעזרת השם, כשהוא יהיה לבד וכשהוא יהיה לידינו, הוא יסתדר בכוחות עצמו. זה הכלל השני. הכלל השלישי, תמיד להתחיל בדברים שבהם הילד מושלם. הילד מושלם בדבר מסוים, הרי רבנו ירוחם הלוי, הוא היה אדם שממש חקר את עומק נפש האדם. הוא הצליח לגלות כל מיני רבדים מעניינים, והוא כותב שבאמת כל אדם יש לו איזושהי מידה אחת שבה הוא מושלם מאוד. לקחת את המידה שבה הילד שלנו מאוד מושלם ואיתו להתקדם. למשל, ילד שתמיד דובר אמת. אז תמיד לקחת את החלק האמיתי שלו, לעודד אותו בזה, ומכאן לנתב אותו הלאה לדברים אחרים. אם אתה אמיתי, אז אתה יודע שהאמת צריכה להיות ככה, וצריך גם להתנהג ככה, וצריך, הכל בכיוון האמת, כי זה הצד החזק שלו. והכלל הרביעי זה לאורך כל הדרך, כשאנחנו הרי הולכים לתת כעת את הכלים, איך הילד צריך להתמודד, וזה בניגוד ליסודות שלו, אז אנחנו כהורים כל הזמן לעודד ולעודד ולעודד ולעודד. ולמה לעודד? יש איזו מעשיית עם אמריקאית שמספרת שזה שני צפרדעים הלכו פעם ברחוב ונפלו לתוך בור עמוק. הם ניסו לקפץ ולצאת ולא הצליחו. על שפת הבור עמדו קבוצה של צפרדעים. הם רואים את שתי החברות שלהם שם למטה והם צועקים להם, לא תצליחו לצאת, אין, זה גבוה. והצפרדעים מנסים וקופצים וקופצים והם מנסים לצאת ולא מצליחים. והם צועקים למעלה, לא תצליחו, זה גבוה, אין סיכוי. הצפרדע אחת התייאשה, והיא לא יצאה. הצפרדע השנייה קפצה וקפצה וחזק ויותר חזק ויותר חזק וניסתה וניסתה עד ש... אופ, ניטור אחד ובחוץ. מה התברר? הצפרדע שיצאה הייתה חירשת. היא לא שמעה את כל אותם הצפרדעים שאומרים לה, את לא יכולה לצאת. היא פשוט ראתה את כולם למעלה, צועקים, משתוללים, היא אמרה, אוקיי, מעודדים אותי, נו, תצאי, תצאי, זה מה שהיא חשבה. אז זה נתן את הכוח לעשות דבר שהוא אפילו בלתי אפשרי. אז ככל שנעודד את הילדים יותר, בעצם הם יקבלו את הכוח להתמודד יותר ולהצליח יותר. אם כן, בואו נעבור כעת לפי סדר היסודות שלנו ונראה אילו כלים אנחנו נותנים לילדים. היסוד הראשון, אמרנו, זה יסוד האש. האש בעצם אמרנו שזה החלק שבו האדם רוצה להתפאר, להתגאות, אני ועצמי להתעלות. ההפך מהאש זה בעצם הביטול של כל האנוכיות. הביטול העצמי שלי, הרי הרמב״ם כותב, כך גם כתוב באורחות צדיקים, אדם שנגוע במידה מסוימת ורוצה להיגמל ממנה, יקצין לצד השני, ממש בצורה קיצונית, ולאחר שהוא ישרש, יעקור מהשורש את המידה הלא טובה, אז הוא יוכל לחזור לקו האמצע. אז ככל שאנחנו רוצים לעבוד כעת על מידת האש ולהראות עד כמה אנחנו רוצים לעקור את האנוכיות, את האני ואפסי עוד, אנחנו נלך יותר בכיוון הזה של ביטול האנוכיות, הענווה יותר, לתת לילד להסביר לו באמת מה המיקום האמיתי שלו. איך עושים את זה? מה, נבוא לילד ונגיד לו, תשמע, אתה לא שווה כלום, תוריד את האף. אז יש דברים רוחניים שעוזרים לנו. למשל, תפילה. כשרוצים שילד יתפלל, אנחנו נבוא ונסביר לילד, תשמע מותק, למה אנחנו מתפללים? כי בעצם אנחנו אנשים בעולם שלא קובעים כלום לעצמנו. אנחנו, הכל בורא עולם קובע, אנחנו בידיים שלו. ואם הוא קובע הכל, אני רוצה משהו, אני אבקש ממנו, ריבונו של עולם, תן לי חיים, תן לי פרנסה, תן לי בריאות, תן לי ותן לי, אני בידיים שלך. תפילה זה בעצם התבטלות האדם בפני האלוקים. הילד יקלוט שבעצם יש מושג של התבטלות, לרדת. אנחנו נלמד אותו למשל לעשות חסד, לעשות חסד לאחרים, לבוא לעזור להם. לתת לילד את הכלים להבין שבעצם לא לדאוג רק לעצמי, אלא גם לדאוג לאחרים. מלבד זה, יסוד האש זה בעצם גם היסוד ששולט על הכעסים.
הכעס, האש, ההתרתחות. ופה אנחנו כהורים צריכים גם כן לדעת לתת לילד את הכלי הנכון. למשל, בואו ניקח דוגמה, אמא שהולכת עם הילד לקניות, והיא עוברת עם העגלה בסופר. ופתאום הילד קופץ ו... אמא, אני רוצה את הממתק הזה. האמא לא מתייחסת, היא בדיוק מדברת בפלאפון. אמא, אני רוצה את הממתק הזה. ואמא ממשיכה לדבר. אמא, אני רוצה את זה. נו, אמא, אני רוצה את זה. ומתחיל לקחת דברים ולהפוך ולהשתולל. ואז אמא אומרת לו, בוא נה, מה אתה משתולל? אמא, אני רוצה את זה. טוב, תשמע, ככה לא מבקשים. תבקש יפה, אני אתן לך רגע. סליחה, עד עכשיו הוא לא ביקש יפה. הוא ביקש בהתחלה יפה. רק עכשיו פתאום את מתייחסת כי הוא משתולל. מה הראת לו? שאתה מבקש יפה, אני לא מתייחסת. שאתה צועק ומשתולל, אז אני מתייחסת. הוא מרים הידיים. אז בעצם לימדנו אותו שכדאי להשתולל, כדאי לכעוס. לכן צריך לתת לו את היחס, גם את הלא, אפשר להגיד לו לא. אבל כשהוא מתחיל לדבר בצורה יפה להתייחס אליו, לא לחכות שזה יגיע לפסים לא פסים. אוקיי, אנחנו בעצם למדנו פחות או יותר מהם הכלים, מהם הכיוונים לכיוון יסוד האש. בואו נעבור לטיפול ביסוד המים. יסוד המים זה בעצם היסוד שלוקח אותנו לתאוות, לתענוגות. אנחנו כעת רוצים לאזן את החלק הזה של התענוגות, ולהפוך את הילד מאחד שמחפש כל הזמן ליטול לעצמו ולקבל לעצמו, להפוך אותו לנותן, לאחד שמחפש רק לחיות בשביל האחרים, ובעצם לא להימשך כל כך לכל התאוות. אז בילדים בעצם התאווה הכי חזקה והכי נמשכת זה התאווה הזו של הממתקים אולי, הכסף. אז יש הורים שרוצים לנטרל את הילדים מהמשיכה לכסף. אז מה עושים? מעלימים את הכסף מהילדים. מעלימים את הכסף וזהו. הילד התרגל שזה איזשהו דבר, למה לכסף קוראים כסף? כי אדם נחשף אליו. הילד גם נחשף, הוא כוסף, הוא רוצה. לא נחשף משון להיחשף. משון חשיפה, אלא משון להיחשף אליו, להיות משון כיסופין. אדם נחשף, מחפש את הכסף. אם אנחנו כל הזמן נעלים את זה מהילדים, כשהם יראו את זה, הם ייקחו בלי לחשוב, הם עלולים גם לגנוב. צריך לתת את הכסף, להראות להם שזה קיים, אבל לתת להם את הכלים כיצד משתמשים בכסף. לדוגמה, הילד רוצה, או החלטתי שמגיע לו כסף, הוא עשה איזשהו מעשה שהבטחתי לו, אני אתן לו. לאחר מכן אני אשב איתו ויגיד לו, בוא מתק, בוא נחשוב מה כדאי לך לעשות בכסף. מה משתלם? מה מבחינתך הדבר הכי טוב שתעשה איתו? בעצם נתתי לו את זה, הוא מרגיש הממון אצלו, אבל הוא ינתב את זה לכיוון הנכון. הוא לא ילך עם זה לאן שהוא רוצה. כנ"ל בעניין ממתקים. אלה שסוגרים את הממתקים באיזה ארון גבוה, והילד אין לו בכלל איזה גישה לשם, והוא צריך אולי רק בשבת יקבל איזה ממתק, אז הוא כל הזמן רק יחפש ויחפש את זה, ואו שהוא יעלים, או שהוא ייקח בלי רשות, או שאצל אחרים הוא יצטרך לקחת. לא, תשמע, זה קיים, זה נמצא פה. כשיגיע לך תקבל. אבל לדעת לתת לו את זה במינון הנכון, לא לתת לו להיסחף, לא לצד הזה ולא לצד הזה, מידת האמצע. זה בעצם הטיפול ביסוד המים, אם כי הרבה פעמים אנחנו כהורים הורסים את זה, בעוד שאנחנו מראים לילדים כמה אנחנו נמשכים לכסף, כמה אנחנו רוצים כסף, אנחנו מדברים כל דבר, כמה הרווחנו פה, כמה הרווחנו שם, כסף פה וכסף שם, וזה יוצר את הבעיות אצל הילדים. או למשל, הורים שמתכננים מתקפה עם הילדים על הסבא והסבתא. הילדים רוצים אופניים, טוב תראו, אבא ואמא עכשיו לחוצים קצת עם כסף, עוד מעט סבא וסבתא, אנחנו נלך אליהם לביקור, אז תבקשו מהם, אנחנו גם נגיד להם שאתם ילדים טובים, וכבר מתכננים את כל התוכנית, איך לסחוט כסף מהסבא והסבתא. מה הילדים למדו? שצריך לסחוט כסף. אז פה בעצם אנחנו מרוויחים אופניים, אבל הורסים את נפש הילדים, פשוט הורסים אותם, מלמדים אותם להיות סחטנים. ואדרבה, אני חושב שלמשל כששולחים ילד למכולת, אז נגיד לו, תשמע, נתת כסף, אל תספור אפילו את העודף, עזוב אותך מכסף, זה כלום. לא. אנחנו נשלח ילד למכולת, אני אגיד לילד שלי, תבדוק כמה כסף המוכר נותן לך, כמה עודף קיבלת. לא בגלל שחס ושלום, אולי הוא עבד עליך. אולי הוא טעה ונתן לך כסף שלא מגיע לך. וכסף שלא מגיע לי, אני בעצם לא רוצה אותו. זה הסיבה שאני למד ילד לבדוק עודף. כי כסף שלו, דבר שלו שלי, אני לא מעוניין בו. אוקיי, ילדים מיסוד הרוח. איזה כלים אנחנו נותנים להם אנחנו כהורים? יסוד הרוח זה ילדים שבעצם מדברים הרבה. אנחנו צריכים להרגיל אותו לא לדבר הרבה. איך מרגילים ילד למתן את הדיבור?
דבר ראשון, לקחת הילד למשל לסיבוב, אני ואתה לבד, בשקט, מקום שקט ורגוע, הוא יכול לדבר רק איתי. אז גם אם הוא ידבר הרבה, זה לא כשהוא נמצא, כמו שהוא נמצא עם הרבה אנשים. הם מדי פעם לתת לו איזה משחק, לנסות לתת לו לשחק עם עצמו לבד. הילד מתרגל שוב, שלא כל הזמן צריכים לדבר. כנל לחשוב לפני שהוא מדבר. לתת לו את הכלים האלה שהוא צריך לחשוב לפני הדיבורים, ולנתב את זה לכיוון הנכון. למשל, כשהוא מדבר דברים חכמים, אנחנו נגיד לו כן, כן, כן. כשהוא מדבר דברים, אז לפעמים גם אפשר להתעלם ולהראות לו שזה לא עומד בראש מעיינינו כל הדברים האלה, והוא יבין שזה בעצם דברים לא שכל כך מעניינים אחרים, והוא יצטרך לנתב שיחה לדברים טובים. כך בעצם חינכנו אותו, העברנו אותו לצד החיובי. ואנחנו עוברים ליסוד האחרון שלנו, זה יסוד האפר. יסוד האפר זה בעצם היסוד שמביא את האדם לעצלות, ופה אנחנו רוצים לקחת את ההפך מעצלות, שזה החריצות, להרגיל את הילד להיכנס למרץ גופני, מרץ נפשי, ליצור ולדרבן אותו כל הזמן, לעשות דברים, להראות לו שהוא מסוגל, הוא יכול, דבר קטן שהוא עושה, לשבח אותו, איזה יופי, כמה אתה יכול ומסוגל. ואם אתה מסוגל, בוא תראה לי איך אתה מסוגל פה ומסוגל שם, לדרבן, להוציא אותו מתוך מה שהוא עושה, מתוך מה שהוא לא רוצה לעשות. יש עוד נקודה אחת שניתן לעשות איתה, כשילד באמת כזה עצלן ולא רוצה לעשות כלום, לתת לתוצאות לדבר בעד עצמה. אם אתה קורא לילד, קוראים לילד, ילד בוא לאכול ארוחת צהריים, והוא מתעצל עכשיו לבוא, אז אין בעיה, סיימנו את ארוחת צהריים, הוא יבוא אחר כך כשהוא יהיה רעב, אדוני, הארוחה הסתיימה. אתה מתעצל לסדר את החדר שלך. כשאתה תבוא לחפש משהו, אנחנו לא נסדר לך. אבל כשאתה תבוא לחפש בעצמך אחר כך חפץ מסוים ואתה לא תמצא ותבקש עזרה, אדוני, תהיה מסודר, נעזור לך. התוצאות הם העוזרים הכי גדולים שיש לנו. והסימן והכלל הגדול שהצלחנו להוציא את הילד מתוך העצלות ומתוך החוסר חשק שיש לו, זוהי השמחה. כשאדם מצליח להתגבר, רואים איזה שמחה פנימית שרובץ, שפורצת החוצה ונותנת לאדם את כל הכיף להגיד, הנה, הצלחתי והתגברתי ועשיתי את זה. אם כן, למדנו מהם ארבעת היסודות, למדנו כיצד מאבחנים אותם, וגם מהם הכלים שאנחנו יכולים לתת לילדים. אני מקווה בעזרת השם שהדברים יהיו לתועלת, ותזכו כולכם לראות רוב נחת מכל הילדים. תודה רבה.